לוקח זכות לעם ישראל, מאוד משמח אותי. עושה לי התרגשות גדולה. יש אחד מתרגש להרוויח כסף. יש אחד מתרגש שרואה איזה סטייק. יש אחד מתרגש שרואה איזה סודה חלבית משובחת. אני לא מתרגש מהאוכל, אבל אני מאוד מתרגש שאני רואה כאן זכות לעם ישראל. הייתי צריך לחתן זוג בירושלים. זוג מחיפה, הוא מחיפה, היא מירושלים. רוצה שאני אחתן אותם. אמרתי להם, אני יכול עוד ב-12 בצהריים. אמרו, טוב, אנחנו נעשה ב-12 בצהריים. מאחרי השיעור של הבוקר הנץ, טסתי לירושלים, הספקנו כמה דברים, גם ברוך השם. ואז הלכנו לחופה, והתרגשתי, למה? אני לא מתרגש מהר בכלל. היה שם כמה מרכיבים עדינים מאוד. הקלה היא יתומה מגיל שנתיים. אבא שלה נפטר, הייתה בת שנתיים. אמא שלה התחתנה עם חסיד אחד, עובד השם גדול. באמת עובד השם גדול. בן תורה, משפחה לתפארת. שתיהם נפלאים מאוד. והרחוב שלהם כמו, נראה בדיוק כמו ארנוף. כמו גסי, כמו הקבלן, אותו סגנון. שתי שורות של בניינים ככה גבוהים יפים וחניה למטה. אז הם גרים בקומה שנייה, עשו חופה בכביש למטה. מה זה כביש? חניה. זה שלושה רכבים זה, אז עשו חופה באחד, חניה אחד, מימין משמאל אמרו. המשטרה סגרה את 100 מטר לפני, אחרי עם הסרטים שלהם, הניידות. זהירו רק 10 מתקרבים, רק זה, רק זה, רק זה. טוב, אמרתי לקצין, טוב, תן לי לעשות חופה כמו שצריך. אמר לי, בסדר, אני מכבד אותך. תראו, תודה. תראו מה זה. אז לפני אחריהן צעק זה שוטר. הם התחילו להתקהל, אמרים, לא, מתפזרים. אז הוא עוזר את האירוע. הוא מזכיר איך יעצרו ליתומה הזאת, האירוע שלה, הקלה של המסכנה שהגיעה לחופה שלה. גם ככה בצהריים, וזה כמו פעם. עלו כולם לבתים שלהם. אתה לא יכול להגיד משהו בבית שלו, אבל כולם אצלו למרפסות. כל הרחוב למרפסות. עשו הגברה טובה. אז אמרתי כמה מילים, היו איתי איזה 12-15 אברכים, שענו לברכות. ואני, כל דבר שאני אומר, עונים לי בכל הגגות, בכל החץ, כל הרחוב. שמחתי. כל הסגנונות של אחינו בית ישראל, ראית כולם, אבל גם השוטרים בעצמם התחילו לצלם. שכחו שהם שוטרים התחילו גם הם לצלם. היו כולם מבסוטים. זה היה קידוש עם שמיים ששמחתי. אני פחדתי שאני אברך, אני צריך 10 שיענו לי. אמרו לי, תעשה חצי גברים, חצי נשים. אמרתי, אישה לא יכולה לנו, אני צריך 10 שיענו לי, בחופה. מה אני אכנס למחלקות עכשיו, במרפסת מפה ומשהו? פתאום עונים לי איזה 700 איש עונים לי. טוב, כל הרחוב, כל הקומות, כל המרפסות עד הסוף, כולם המרפסות, כל המשפחות. עזבו את הסינרים של הניקיון, עזבו הכל, כולם. אני עושה סברים מרנת, השם היה לחיים, כל הרחוב. אבל תשמע, חתן וכלה לא סמכו. זה שימח אותי למה לראות מה זה קו זכות של עם ישראל. הימים הקשים שהעם שלנו עובר, מחד הם קשים, אבל מצד שני, הם מעורר גיבוש בעם. זה מוריד הרבה מחיצות. כל המחיצות נופלות.